יותר מזה לא יכולתי לחשוב על ניגון ליווי קלה. התקשרה אליי השבוע גברת שמנהלת סלון לשמלות קלה בירושלים, מעצבת, תופרת, שווקת, והיא סיפרה לי שיש אצלה סגולה מיוחדת, הלא ידוע בעולם שיהיה סגולה למי שרוצה למצוא את חתנה, לקנות תלית, עוד בטרם ההיכרות עם החתן, לתת לו איזה מתנה בבוא העת כמנהג ישראל שהכלה קונה תלית לחתן. אז היא בהשראה של זה, היא סיפרה לי את זה לא בציניות, ברצינות, גמורה, שהיא מזמינה בנות רווקות אליה לסטודיו, לבחור לעצמם שמלת כלה, בין המלאי, ואמר לי, תשמע, תספר על זה שזה קיים בעולם, הברכה המיוחדת הזו. וזה מאוד נגע ללבי העניין. אמנם זה לא לגמרי דומה לאותה סגולה של התלית, אבל הנה בן אדם יש את הלב הפתוח והספורטיבי, גם אני אומר הספורטיבי, הסגולה הזו יש בה חן, יש בה יופי, אבל לא ממקום של איזשהו כובד שזה יעבוד או בלחץ של זמן. אומר שאם יש את הלב הפתוח ליהנות מהחוויה הזו, ללכת לסלון של שמלות קלה ולבחור שמלה, להתעניין במחיר שלה, שואל אם אפשר בהשאלה, אפשר בסחירות, או בהשאלה, זה למדוד אותה מי שיכולה. בעיניי זה משהו אפילו מאוד מרגש. על ההערה הזאת של הספורטיביות, אני מקווה שהיא מתקבלת בברכה, שזה דבר שיכול להוסיף חן, יכול להוסיף שמחה, אם לוקחים אותו בהיבט הנכון. כי אם לוקחים אותו בהיבט הלא נכון, זה יכול לעלות אפילו עומס וקושי מול כל מיני סגולות ומול כל מיני דברים שניסינו, ואז במקום לראות את החן שבזה ואת החיוך שבזה ואת ההתרגשות שבזה, זה יכול אפילו להוסיף עוד מורכה, אם אנחנו מדברים באמת על מה שמרגישים והדברים הנסתרים שעולים כשמספרים סיפור כזה. אז מי שרוצה להיענות לזה, זה רק ברוח החופשית, רק בעזרת הכנפי רוח, רק בעזרת העלה למעלה העלה. עכשיו, אחרי שאתה בעצם, התחלת, אני ביקשתי ממך ניגון בקלרינט, ואתה הבאת את הניגון ניקת קלה, ואז אני סיפרתי על המיזם של השמלות קלה, אין לך ברירה, אלא להוסיף את השלב הבא, גם כניגון של חופה או של חתונה, שזה בעצם הארבע בבות, שזה גם הניגון שהיו מנגנים בי"ט כסלו. וכבר אמרנו שמי שתנגן את זה בכוונה, או מי שינגן את זה בכוונה, יזכו. אני רק אומר שמי שסיפרה לי את זה, קוראים לה נעמה ניומן, אפשר למצוא אותה כנראה בפייסבוק, ובהשגחה פרטית לא ידעתי מתי אני יהיה מתאים לספר על זה, והנה, היה לנו את הניגון לקראת קלה, היה את הסיפור על שמלת קלה, עכשיו יש לנו את הארבע בבות. תדעו לכם בכלל, אני אומר לכל מיני סגולות, כל סגולה שעושים בשביל רצון לקבל איזו ישועה, לעשות את זה מתוך שמחה של פעולת הדבר. דוגמה, 40 יום להגיד תהילים. אז לשמוח שיש משהו שמעורר אותי 40 יום להגיד תיקון הכללי, בלי קשר לתוצאה, להתפלל על מישהו אחר, לתת סעודה לעניים, יש מיני סגולות בעולם. זאת אומרת שאם אני בוחר ללכת על העניין הזה, להגיד ריבונו של עולם, אני מודה לך, או מודה לך, על העילה, על התירוץ, על הסיבה שגרמה לי לעשות משהו לא שגרתי. ותן לי את האפשרות ליהנות מזה, לשמוח בזה, לעשות את זה עם כל הלב, ובעזרת השם, בעזרתך שזה יעבוד, זה יעבוד, אבל אני לא מתנה את השמחה ואת הנתינה הגמורה הזאת, או את התפילה הלבבית הזו, דווקא בתוצאה. עכשיו אפשר להגיד? חיים. כן, אני רק אסתור לך מכלי ראשון. תאמר את זה שוב, אבל בלי הרע. גם בלי תשובה. אני רוצה לספר.
סיפור מקרי ראשון, שאשתי, לפני שהיא התחתנה, היא לא קנתה סמלת קרה, אבל היא קנתה רק את זה, את האיומה. לא את האיומה, את השימוש. היא זרחה את זה בבית, כאילו, וזה אומרת, משם דברים מתגלגלים. חיים, ועוד לפני העבודה הזאת, באווירה הקדושה הזאת, אני אגיד, שאחרי העבודה הזאת אנחנו מזמינים עוד שיר מקורי של יונתן. רגע, אנחנו... הסגולה שלי אגב למצוא חתן, זה להתאמן על מתכון של קוגל לשבת בבוקר. כהן חמוצים, בדוק. ועם סיפורי מעשיות, משנים קדמוניות.